טוב, ערב שבת שלום לכולם, אנחנו מתחילים נושא הגלגול, על פי גלגול נשמות, על פי הרב גינסבורג שליטה, ושיהיה בריא לאריכות ימים שנים טובות, תוך בריאות איתנה, יחד עם כל עמו ישראל, וכמובן שזה לקוח מכתבי האריזל ומשאר מקומות, אבל העיקר זה כתבי האריזל. אז ארבע בחינות בכל שורש. תכף נראה מה זה ארבע בחינות האלה, זה עוד כמה שורות אנחנו מגיעים לזה. בכל נשמה יש כללות נרן חי, כל נשמה. כל נשמה יש בה נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. כל נשמה, כולל שלנו, כולל של כולם. עכשיו, בכל שורש יש צדיקים, ורשעים, יש כאלה שמגיעים על מנת לתקן רשעים שהיו, והם עצמם יכול להיות צדיקים בדור הזה. הדוגמה שאנחנו נתנו על זה, מי שרוצה יכול להסתכל על זה בשיעורים הקודמים שלנו, לא היו הרבה, היו שניים, זה השיעור השלישי. אז נתנו דוגמה שרבי עבדאללה סומך היה מקובל ענק, מקובל אלוקי בדור שלו, והוא היה גלגול של אחז, שהחתיא את כל עם ישראל. אז עוד פעם, בכל נשמה יש נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. בכל שורש יש צדיקים ורשעים. לכן יכול להיות שמשורש צדיק גדול יש גם רשעים גדולים. באותו שורש של הנשמה, סתם דוגמה, כנראה לי שאנחנו מהשורש של יוסף הצדיק, לא נכנס לזה, דיברנו מזה בשיעורים אחרים, אז בתוך השורש הזה של יוסף הצדיק יש צדיקים ויש רשעים. עכשיו, היות ודיברנו בשיעור הקודם, שכל אחד מהנשמות תפוס במקום אחר בנשמה הכללית של אדם הראשון, יש במוח שלו, יש בכתפיים שלו, יש ברגליים שלו, אז אין דבר העומד בפני התשובה. אז כל אחד, אז לעניין מה שאתם שואלים, שימו לב שכל ציוני הצדיקים, כל ציוני הצדיקים בארץ יש סביבם קליפות, כולם. זה מתחילים באבות הקדושים, זה חברון, תראו איזה רשעים יש סביבו, זה הערבים של חברון, הקליפות של חברון. יוסף הצדיק סביבו ערבים, שמואל הנביא סביבו ערבים, יונה הנביא סביבו ערבים, רבי ישמעאל כהן גדול סביבו, רבן שמעון גמליאל שנהרג סביבו ערבים, הכל הקליפות, כולנו מאברהם אבינו, אברהם יצחק ויעקב, אבל אלה שלומדים איתנו כנראה שזה מיוסף הצדיק, כנראה. עכשיו, אז אמרנו שיש, כל אחד תפוס באיבר אחר, וכללות הדור שלנו זה מעקבת הדמשיך, זה מעקב של אדם הראשון. כל שורש נתון לגבי יוסף הצדיק, אז בזוהר הקדוש כתוב, הצדיק בידיעה זה יוסף הצדיק. וכבר דיברנו מזה שהרבה צדיקים במשך כל הדורות היו צריכים לעבור את הנושא הזה של יוסף הצדיק ואשת פוטיפר. נתנו גם דוגמאות, רבי אלימלך מליזינס ורבי ג'וס שהיו צריכים לעבור את הניסיון הזה, מי שרוצה לראות את הסיפור שלהם שיסתכל בספר אהבת חיים. רק רגע. יעל, שלום, מה שלומכם? כן, מה שלומך? איך אתה? ברוך השם. איך אתה מרגיש?
השם. ברוך השם. אני פשוט באמצע שיעור, אז... רק נגיד שבת שלום, אבל בסדר. שיהיה שבת שלום. אני גם אמרתי אחרי זה, שיהיה לשבת שלום לכולם. שיהיה שבת שלום וכל טוב, שורות טובות, ונחת מהילדים, ומהנכדים, פרנסה טובה, וגם דש ועין לכולם. המברך יבורך בכפלי כפליים, בעזרת השם. אז... לעניין, אנחנו נמצאים היום בין ב' לג' תמוז, אז סיפרתי לכם, או לא כולם היו, סיפרתי לכם שהבן שלי, הבן שלי היה אז בג' תמוז, לפני 28 שנה, שהרבי הסתלק מעינינו, בגשמיות, אז הבן שלי חלם שהרבי היה ילד, או בן 6 או בן 8, אני לא זוכר, הוא חלם שהוא רואה בחלום בג' תמוז המקורי שהרבי הולך ליוסף הצדיק. עכשיו, זה עניין של אמונה, הרבי בוודאי, בוודאי הוא חי. אז הוא חלם שהוא רואה את הרבה בג' תמוז המקורי לפני 28 שנה. הוא חלם שהוא רואה, אז בן 8, הוא חלם שהוא רואה את הרבה הולך ליוסף הצדיק באותו זמן שזה קרה. טוב, עכשיו, אז באדם הראשון יש את ה... באדם הראשון יש את כל הנשמות, שהיא השורשים של כל הנשמות. אתם זוכרים שלמדנו את זה בשיעור הקודם. עכשיו, כל שורש כזה, כמה שורשים כאלה יש? 600,000. 600,000 שורשים יש. שלום וברכה, ערב שבת שלום לכולם. נכון. עכשיו, כל שורש הוא נתון בתוך איבר. סתם דוגמה, אברהם, יצחק ויעקב ואפרים, הם במוח. ואם מישהו מהשורש של, הרמב"ן הקדוש, אז הוא בכתף הימנית, ומישהו מהשורש של הרמב"ם, אז הוא בכתף השמאלית. אז כל שורש נתון באיבר מסוים מהנשמה הכללית של אדם הראשון. הבנו? או שצריכים להסביר את זה יותר? כאב בגוף זה שייך ל... יכול להיות ששייך גם לגלגולים, אבל כאב בגוף, יש ספר שאין לי אותו, יש ספר של אחד הגאונים, כרגע אני לא זוכר איזה מהם, זה, אין להשיג אותו בחנויות, אולי באיזה אוניברסיטת אוקספורד או משהו, יש ספר שאחד הגאונים של עם ישראל כתב, כל עבירה וכל מצווה, לאיזה איבר היא שייכת, ואז שם אתה יכול לראות איזה מצווה שייכת לאיזה איבר, אבל אין להשיג את הספר הזה, ספר מאוד נדיר. טוב, עכשיו שימו לב, ובכל איבר ישנם עצמות בשר, גידים ואור, זה הולך כנגד שם י' ק' ו' ק'. אז בכל איבר, לא בספר חרדים, ספר חרדים יש לי אותו בבית. אז בכל איבר יש עצמות, יש בשר, יש גידים ויש אור, אז יש נשמות, יכול להיות שיש נשמות שמהכתף, דוגמה ימנית שזה הרמב"ן, אז יש נשמות, והם לא יהיו אותו דבר, למה? כי יש נשמות שהם יהיו מהעצם. יש נשמות מאותו כתף, שיהיו מהבשר, יש נשמות שיהיו מהגידין, יש נשמות שיהיו מהאור, אז כל אחד זה יהיה משהו אחר לגמרי, לגמרי.
הבחינה החמישית הרמוזה בקוצו של היוד היא בחינת היחידה הרמוזה במילים נשמתה דנשמתה. נשמתה דנשמתה, נשמתה דנשמתה, זה הנשמה של הנשמה, זה כנגד היחידה, וזה קוצו של יוד, זה בחינת היחידה. אז מאיפה לקוח המילים האלה, נשמתה דנשמתה? כך כתוב בזוהר הקדוש, אבל בחסידות אחרי זה ובקבלה אחרי זה, אז זה הולך כנגד שתי בחינות היותר עליונות, שמה הם? החיה, ואחת כנגד היחידה. נשמתה זה יהיה חיה, ונשמתה דנשמתה זה יהיה יחידה. אז בחסידות לא כל כך משתמשים במילים האלה, פה ושם זה מופיע, אבל לא משתמשים בנשמתה דנשמתה, זה הלשון של הזוהר הקדוש. אנחנו אצלנו משתמשים בחיה, זה נשמתה, ונשמתה דנשמתה זה יחידה. האם כולם הבינו? ועכשיו הגענו מים, הרי איך הוא פתח את השיעור? שארבע בחינות בכל שורש. מים ארבע בחינות. לכן בכל שורש ישנם חמש בחינות. פה קודם אמר ארבע, למה עכשיו חמש? כי אחד זה הקוצו של יוד. כן. אז מי הם יהיו? אז הם יהיו ככה. הכי גדול שזה כנגד היוד, זה יהיה תלמידי חכמים. זה יהיה תלמידי חכמים. בכל שורש יש תלמידי חכמים. מי התלמיד חכם של השורש שלנו, של יוסף הצדיק בדור הזה? ערב שבת שלום לכולם וגם לזיווה. לא, לא, בקבוצה כאן אולי אתם. אבל אני סך הכל טוקי, או בסך הכל רשם כל. אז התלמיד חכם שלנו בדור שלנו זה הרב גינצבורג, שהוא ראש ישיבת עוד יוסף חי של יוסף הצדיק. תלמידי חכמים גדולים והיוד. אחרי זה באותו שורש יש תלמידי חכמים קטנים, שזה יהיה ה-A. וכנגד הוו זה יהיה עושה מצוות. עושה מצוות. והרביעי זה עמי הארץ ורשעים. זה כנגד ה-A האחרונה. אז שימו לב שהדלת הוא מתחלק לשתיים, הוא מתחלק לעמי הארץ שעושים מצוות, יש עמי הארץ צדיקים, ורשעים. עכשיו איך זה מתחלק? אם מחברים את בחינות א' וב', מי הם א' וב'? א' וב' זה תלמידי חכמים גדולים, ותלמידי חכמים קטנים. מקבלים ארבע מדרגות כנגד שם אביו. כשמחלקים בחינות אלו, בחינת תלמידי חכמים הגדולים הם כנגד אור היחידה קוצו של יהודה. זה הולך ככה, שימו לב. זה קוצו של יהוד. עכשיו, הוא עוסק עכשיו בתלמידי חכמים הגדולים. קוצו של יהוד, הוא כנגד הכתר שהוא כוח המשכיל. זאת אומרת, חוכמה בינה ודעת זה שכל, זה השכלה. אבל מאיפה יש כוח לחוכמה בינה ודעת להשכיל? מהכתר, אבל בכתר זה רק כוח המשכיל, האפשרות שיהיה אחרי זה השכלה. משם יוצאות ההברקות של החוכמה. אז הכתר הוא המשפיע, רק שנייה אחת, הכתר הוא המשפיע בחוכמה שתשפיע בבינה ובדעת. אז משם יוצאות ההברקות של החוכמה, שם נתון התלמיד חכם הגדול,
המשכיל תמיד הוא מחובר לנביאת האינסוף. אז התלמידי חכמים הגדולים הם קשורים ליחידה ולקוצו של יוד. היוד היא החוכמה, אנחנו יודעים את זה, יוד זה חוכמה. והורייתא מחוכמה נפקת, התורה יצאה מהחוכמה. זה כנגד תלמיד חכם הרגיל, הקטן ביחס לגדול. האי הראשונה כנגד הנשמה, אלו הם עושה מצוות. אז עושה מצוות, האי ראשונה, איזה ספירה זה? בינה. האי ראשונה זה יהיה בבינה. הוו שבשם כנגד הרוח עמי הארץ התמימים שמקיימים תורה ומצוות, זה הוו יהיה כנגד זעיר אנפין, שהוא בנוי מחסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד מלכות. והאי האחרונה שבשם כנגד המלכות שזה הרשעים, ותשובה היא תשוב היי. רק רגע. אז המלכות, שזה היא האחרונה, היא כנגד הרשעים. המלכות בתחילת בתחילתה בנויה ועומדת על הרשעים, כיוון שכל הנפשות של כל שורשי הנשמות של עם ישראל נתונים כלולים במלכות, ומאלה שם נתונים גם רשעי ישראל. איזה מלכות זה של איזה עולם? איזה מלכות של איזה עולם? עכשיו מדברים בשורש. עכשיו יפה, כל הכבוד, בעולם האצילות. אז בעולם האצילות, המלכות של עולם האצילות זה השכינה. והשכינה היא כוללת את כל נשמות ישראל. כן, צודקת, בפועל זה בעשייה, נכון? בפועל זה בעשייה, אבל בשורש, כי פה כתוב שכיוון שכל הנפשות של שורשי הנשמות של עם ישראל נתונים כלולים במלכות. אז היות והשורש הוא השכינה, כל הנשמות שלנו, כולם, כולל של הרשעים, כולם הם, השורש הוא במלכות של האצילות. השורש הוא במלכות של האצילות. אז ממילא שם הנתונים כולם, תלמידי חכמים גדולים, תלמידי חכמים קטנים, עושה מצוות, עמי הארץ ורשעים. עכשיו שימו לב, זה דבר אולי שיפתיע אתכם, אבל זה ככה זה. כיוון שכל שורש מורכב מכל הסוגים, מכל החמישה הסוגים האלה, לכן אפילו אצל שורש נשמת משה רבנו קיים רשע. גם בשורש של משה רבנו, גם השורש של משה רבנו יש בתוכו רשע. אותו רשע, זה עניין אחר עכשיו. אותו רשע שהוא מאותו שורש של הצדיק, אינו מתנגד לו בטבע אלא אוהב אותו. זאת אומרת, יכול להיות רשע מהשורש של הצדיק, אז היות והם מאותו שורש, אז הוא יואב את הצדיק. אבל משה רבנו היה משורש של הבל, וקורח היה מקיים, אז ממילא הוא התנגד לו. לכן קורח שהיה משורש קין ולא משורש אבל כמו משה רבנו, הוא התנגד מטבעו
למשה רבנו. מסופר על צדיקים מסוימים שהיו להם חסידים שהיו גנבים ורשעים. יפה, כל הכבוד, הקדמתם אותי. הסבא משפולה, היה לו, הסבא משפולה, היה לו את יוסף לגנב. סיפרנו את הסיפור הזה, לא נחזור על זה עכשיו. נכון, נכון מאוד. אז היו להם חסידים שהיו גנבים ורשעים. נו, ולרבה יש... נכון, נכון, נכון. נגיע לזה. השאלה שלך היא מאוד חשובה, נגיע לזה. אז נכון, נכון. אז לרבה יש צדיקים ורשעים. עכשיו, אפילו שהם היו גנבים ורשעים, אבל הם היו מניחים תפילין, הם היו שומרים שבת, מה הם היו גנבים? זה היה הביזנס של, זה היה... כן. נכון. זה היה הביזנס שלהם, זה היה הפרנוסה שלהם, לגנוב. אבל הם היו שומרי שבת, הם לא... אם כבר מדברים מזה, אם מישהו גונב ונותן מעשר מזה, יש לו מצווה? אז אין לו מצווה. במצווה הבאה, בעבירה, אין לו מצווה. סתם דוגמה, מישהו גנב מאיזה סקנה, ואחרי זה הוא מעשר את זה, נותן לה בית כנסת. אני שמעתי על איזה בית כנסת שיש כאלה שמוכרים סמים, תורמים שם מיליונים. יש מצווה? אסור לקחת את זה. אסור לקחת את זה. זה כסף של סדרה אחת. בית כנסת הזה לא שווה כלום. אסור. זה... אני יודע שהוא נהדר, אבל לא שמעתי שקרה משהו. מה, שדדו אותו? מה עשו לו? אז אם מישהו גונב מסכנה ונותן מעשר לבית כנסת, יש לו מצווה? אין לו שום מצווה, יש לו עבירה. מה אתה גונב? אם היא רוצה, הזקנה רוצה לתת לבית כנסת, היא תיתן. מה אתה עוזר לה לתת מעשר? זה מי ש... מי שגונב הוא... אין מעשרות מזה. אין מעשרות מזה. אני אומר לכם, אני מכיר איזה בית כנסת, לא, סיפרו לי, לא מכיר אישית, לאיזה בית כנסת שגדולי המוכרי סמים נותנים מעשרות שם. אוי ואי, חס ושלום, השם ישמור, אני מאוד מקווה שזה לא זה. השם ישמור. השם ישמור. צריכים להזהיר את הצעירים, למה אני פוגש את החבר'ה האלה, פגשתי אותם בבית סוהר הרי. אז הדוגמה של יוסה לגנב קדוש, הדוגמה של יוסה לגנב קדוש, זה דוגמה מצוינת, זה דוגמה מצוינת, כי הוא היה שומר שבת, הוא היה מניח תפילין, יכול להיות אומר תהילים, ויכול להיות גם נותן מעשרות, אבל הם היו דבוקים בלב ובנפש לצדיק. זה שבסוף הוא סיים ככה שהוא מסר נפש של הקדוש ברוך הוא, זה בזכות הצדיק שהוא היה קשור אליו, אם לא בטוח שהוא היה עושה את זה.
כמו שחכמים למדים שהגנב בעודנו חותר יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא. מה כתוב בגמרא? כתוב בגמרא שגנב אפום מחתרתה רחמנה קריה. מה עושה הגנב בשעה שהוא גונב? הוא בא לגנוב, מה הוא עושה? הוא מתפלל שהוא לא יתפס. כן, בכסיית התשמי, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לא תגנוב. הוא מתפלל הקדוש ברוך הוא שלא יתפסו אותו. זה דוגמה לרשע שהוא מאותו שורש של נשמה של צדיק. עכשיו, לפני שאני מגלה לכם, אני רוצה שתפעילו את הגלגלי שיניים במוח. צדיקים כאלה, מה, הם ירחקו את הרשעים האלה או יקרבו אותם? למה? נכון, למה? זה חלק מהם וזה... הם אותו שורש, השורש חייב להיות מתוקן. יפה, כל הכבוד. אם השורש לא יהיה מתוקן, גם הצדיק לא סיים. השורש חייב להיות מתוקן. עכשיו, מי יותר אחראי על השורש? מי יותר אחראי על השורש? מי יותר אחראי על השורש שיתוקן, הרשע או הצדיק? כן, נכון. הצדיק. הצדיק הוא... הצדיק הוא יותר אחראי על התיקון. אז הנה זה מה שאמרתם יהיה כתוב פה עכשיו. הוא מובן שכמה שהוא רשע, הצדיק אינו דוחה אותו, אלא להפך. הצדיק מקרב אותו כמו בן משפחה. למרות שלא נוח לו ברשעותו, היות והצדיק יודע את התוצאות של החטא, אז זה קשה לו מאוד. דוגמה, אמר האדמור מאלכסנדר, היה לפני השואה, נדמה לי שהוא נרצח בשואה, כן. אז השם יקום דמו, אז הוא אמר שנכנס אליך מישהו, ואתה צריך לחייך אליו, אפילו כשאתה רואה את הגיהנום פתוח מתחתיו. וזה הדוגמה שאתם אמרתם, שעשיו נכנס ליצחק, אז נכנס איתו הגיהנום, כך כתוב ברשי. ועם כל זה הוא צריך עדיין לקרב אותו. צריך לקרב אותו ולתקן אותו, אין מה לעשות. ישנם מקרים נדירים ביותר שצדיק אחד יאמר ליהודי שבא אליו ללכת לצדיק אחר כיוון שהוא שייך לשורש הנשמה של הצדיק השני. מי הדוגמה לזה? מי הדוגמה לזה? למה שכתוב פה עכשיו? הרב גינזבורג הוא הלך לאחד האדמורים בארצות הברית, אם אני לא טועה זה היה אדמור מבוסטון, אבל יכול להיות שזה היה אחד האדמורים האחרים. רק רגע. הרב גינזבורג הלך לאחד האדמורים בארצות הברית שהוא עוד, לא היה שומר תורה ומצוות, בנערותו. והאדמור אמר לו, אתה לא שייך אליי, לך לרבי מלובביץ'. הכרתם את הסיפור הזה?
עכשיו, גם אצל האדמו"ר הזקן, כיוון שהוא הכיר את כל צדיקי הדור בשורש נשמתם, הוא ידע לשלוח את החסידים השייכים לשורש נשמתם אליהם. האדמו"ר הזקן הוא היה נשמה חדשה, נשמה כללית, משיח שבדור. ואם הגיע אליו איזה חסיד, שהוא האדמו"ר הזקן ראה שהוא לא מהשורש שלו, אלא הוא משורש של צדיק אחר, אז הוא אמר לו, לך לצדיק הזה. זו דוגמה לכך שלכל אחד יש את שורש נשמתו ותיקונו על ידי התקשרות לשורשו. מי זה שורשו? מי זה שורשו? הצדיק, אנחנו ודאי, מי ששייך לרבי, שייך לרבי. מי ששייך לרבי, אז בוודאי שהרבי הוא השורש שלנו. עכשיו, נושא אחר לגמרי. מה מתגלגל? האם אותו ניצוץ שהיה בגלגול מתגלגל? אז התשובה על זה היא כבר לא. וכאן הוא, כאן הרב גינזבורג יסביר לנו מי מתגלגל. ישנה הקדמה חשובה ביותר כתבי האריזה, מצביעה על טעות שכיחה לגבי הגלגולים. יש החושבים שאחר פטירתו של האדם, אותה בחינה נשמתית שהופיעה כבר בעולם, היא זו המתגלגלת פעם נוספת. זה נכון או לא? אז התשובה היא לא. ולא כך, הבחינה המתגלגלת היא ניצוץ נשמתי אחר מאותו השורש. זאת אומרת, מה שהגיע ניצוץ לפניך זה ניצוץ אחר, והניצוץ שלך עכשיו זה ניצוץ אחר, רק שני הניצוצות האלה הם באותו שורש. עכשיו תראו עוד דבר שאת זה לא מבינים טוב, לכן לומדים. כל ניצוצי הנשמה שהאדם תיקן במהלך חייו, הם לעולם אינם חוזרים בגלגול. מכל ניצוץ שתיקנתם, עשיתם ברכה על פריב, על תפוח, והיה בה ניצוץ, הניצוץ הזה עלה, הוא לא חוזר יותר לעולם. תוקן, זהו, מה שתוקן, תוקן. אין עוד פעם. אז כל ניצוץ שתוקן, לא חוזר עוד פעם, זה מתוקן כבר. אז מה כן חוזר? מאוד פשוט, מה שלא תוקן. שימו לב. אל העולים בפטירתו של האדם לשורשם, הרי מה עושים כל הזמן בגלגולים? מתקנים את השורש. ואז הצדיק מאותו שורש מתקן את הרשעים שמאותו שורש, כי כל העניין הוא לתקן את השורש. וסיפרנו לכם בשיעור הקודם, ואנחנו נחזור על זה עכשיו עוד פעם, כי אנחנו כנראה כולנו, מי שפה, כנראה גם מהשורש הזה. אז זה יהודי שלא היה עובד, היה שומר תורה מצוות, היה שומר שבת, היה עושה מצוות, אבל היה גם קצת עושה עבירות. אז הוא הלך לאדמו"ר הזקן, קודש הקודשים, והוא אמר לו שמאוד קשה לו בעבודת השם וכו'. אז האדמו"ר הזקן ענה לו, אל תדאג, יוסף הצדיק ינקה, הוא ענה לו על יוסף הצדיק, זה מעניין. יוסף הצדיק, שאנחנו כנראה גם מהשורש שלו,
יוסף הצדיק ינקה את האצבע הקטנה שלו שברגל, אין לך מה לדאוג. זאת אומרת, הוא אמר לו ככה, הוא אומר לו, אתה מאיזה שורש של יוסף הצדיק? באיזה איבר אתה תפוס באדם הראשון? באצבע הקטנה שברגל. אז גם אנחנו, אל תדאגו, יוסף הצדיק, שהוא הראש של השורש, הוא ינקה את כל האצבעות הקטנות שלו, או הציפורניים ברגל הקטנה, ציפורן. עכשיו ככה, לגבי השאלה שלכם, אני לא יודע מאיזה שורש אני, אבל מה אנחנו עושים מבריתות, והבריתות שייכים ליוסף הצדיק, ואיפה הכל התחיל, איפה כל הארגון שלנו התחיל בברית יוסף יצחק, הכל התחיל אצל יוסף הצדיק. ועשה לך הרב שלי, הרב יצחק גינסבורג, שהוא היה ראש ישיבת יוסף הצדיק. ומי שלומד איתנו, אז כנראה קשור גם כן ליוסף הצדיק. הרבי זה דבר כללי, כולנו שייכים לרבי, ולרבי יש עוד שורש, שורשים גם ממקומות אחרים. הרבי הוא ראש בני ישראל, הוא כל הנשמות קשורות אליו. עכשיו, כל ניצוץ שתיקן פה בעולם, טוב, אז לאלה שפחדו משיעור הגלגולים, עד עכשיו היה מפחיד או מתוק מדבש? אלא עולים בפטירתו של האדם לשורשם. עולים לשורש. ואז מה? לכבודם ומנוחתם בגנזי מרום. אז מי מתגלגל? ומה שמתגלגל הם אותם חלקי נשמתו שעדיין לא תוקנו בפעם הראשונה. בנוסף לכך יורדות ומגיעות ניצוצות נוספות של אותה נשמה שעדיין לא נתגלו והיו רדומים בשורש הנשמה בפעם הראשונה. אז ככה, יורד מה שתוקן, תוקן, סיים. מה שתוקן, תוקן, סיים. מה שלא תוקן, חוזר. ומי עוד מגיע מי עוד מגיע יחד עם זה שלא עם הניצוצות שלא תקנו? מגיע ניצוצות של אותה נשמה שעדיין לא היו בעולם, עוד לא נתגלו והיו רדומים בשורש של הנשמה בפעם הראשונה, ועכשיו הם באים. הבנו עד כאן? מה לתקן? זה מאוד פשוט. הדבר שהכי מתאבים אליו, על זה באנו. הדבר שהכי מתאבים אליו, על זה באנו. עוד הפעם, מה לתקן? שאלתם מה לתקן. הדבר שאנחנו הכי מתאבים אליו, על זה באנו. אם אחד מתאבה לדבר לשון הרע, על זה הוא בא. אם אחד בא על שקר, על זה הוא בא. אם אחד בא על תאוות וכולי, על זה הוא בא. עכשיו, הקדמה זו מזכירה מאוד את מדע הגנטיקה, שגילתה שיש גנים רדומים בהורים, המתגלים ובאים לידי ביטוי אצל הילדים. יכול להיות שיש גן שהוא לא פועל אצל האבא או אצל האמא, ואיפה הוא כן יפעל? בילדים, בבן או בבת. הפסוק אומר, שיר השירים, באתי לגני אחותי קלה, גני ראשי תיבות, גלגול נשמות ישראל. איזה מאמר אמר הרבי הקודם?
בהסתלקות שלו. באתי לגני. אז מה הרמז? מה הרמז? גני, ראשי תיבות, גלגול נשמות ישראל. הרמוז במדע הגנטיקה, וכן פסוק זה רומז שכל הגנים, גנים גני, שכל הגנים שורשם בגן עדן מקדם. עכשיו, אחד משלושת הגלגולים של הבעל שם טוב, זה היה רבנו סעדיה גאון. ויש לו ספר, יש לו ספר אמונות ודעות, ושם כתוב מפורש, קראתי בעצמי, לפני יותר, כמעט 40 שנה, שאין גלגול. אז הוא הגיע בגלגול בתור הבעל שם טוב הקדוש כדי להגיד שיש גלגול. להלן יבואר שרבנו סעדיה גאון לא קיבל את אמונת הגלגול במובן של העתקה. שאותה נשמה שנפטר, הוא כן ידע שיש גלגולים, שלא תטעו. רבנו סעדיה גאון, הוא כן ידע שיש גלגולים. עכשיו, באיזה בחינה הוא לא קיבל? שאותה נשמה שנפטרה מועתקת ושווה בגלגול. זה מה שאמרנו שאפילו באריזל כתוב שזה לא זה, שהניצוץ שתיקן עולה. הוא לא קיבל את זה שאותה נשמה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, זה לא אותו נשמה, זה ניצוץ אחר באותה נשמה. זה אותה נשמה, אבל הניצוץ שתיקן עלה, הניצוץ שלא תיקן חוזר ועוד ניצוצות. אז בואו נקרא את הקטע, ואם לא תבינו, תשאלו. להלן יבואר שרבנו סעדיה גאון, קודש הקודשים, לא קיבל את אמונת הגלגול, מובן של העתקה, שאותה נשמה חוזרת, שאותה נשמה שנפטרה מועתקת ושווה בגלגול, כיוון שבאמת הבנה זו אינה נכונה. יש תמיד פנים חדשות, ותמיד המתגלגל הוא חדש, ניצוץ חדש. ולכן פעמים שיש ריחוק בתכונת הנפש בין הראשון לשני בשושלת הגלגולים. עכשיו פה אספר לכם סיפור. עד כאן כולם הבינו? אני לא חושב שזה היה מסובך עד כאן. רבנו סעדיה גאון לא בא בגלגול בשביל לתקן את עצמו, הוא בא בשביל לתקן אותנו, כי הוא בא בתור הבעל שם טוב, והבעל שם טוב לא ירד על עצמו, הוא ירד בשביל לתקן אותנו. כל עירור תשובה שהיה לכם, זה הכל מכוחו של הבעל שם טוב. בוא אספר לכם סיפור. כשגרתי בארצות הברית, היו לי שכנים מולי, מול הבית שלי, שהסבא שלהם היה ניצול שואה, ובשואה היכו אותו והיה לו פה צלקת חזקה, והוא היה, ברוך השם, ברוך השם, אז תקראו את הספרים שלנו, על נפלאות הצדיקים. אז, מדי שאנחנו אוהבים צדיקים, אבל מה יכול להיות לגבי מה שכתבתם? אם מישהו בגלגול הזה מאוד מאוד אוהב צדיקים, מה יכול להיות שהיה בזמן התנ"ך, מה יכול להיות? לא רק רשע, יכול להיות, לא חייב להיות שהוא רשע. יכול להיות שהם שמרו שבת והניחו תפילין, אבל היו נגד הצדיקים, ומה הדוגמה לזה? זה כתוב מפורש. את זה אמר אוריג'ינר הקדוש. אוריג'ינר הקדוש אמר, מי זה החסידים? מי זה החסידים? חסידים של צדיקים, של האדמו"רים הגדולים. מי זה החסידים? החסידים הם גלגול של, איך השם שלהם? בחורבן הבית היו קנאים, שהצדיקים, רבי יוחנן, בן זכאי ושאר הצדיקים אמרו להיכנע לרומאים, והם לא רצו. הם
נו, איך השם שלהם, היה לי על הלשון בפרח, פתאום מחשבה אחרת תפסה. נו. אתם יודעים את זה, איך קראו להם? לא, זה היום, אבל סיקריקים זה גם נכון, אבל בקיצור, הם היו שומרי תורה ומצוות, והם היו שומרי שבת, מניחים תפילין, עושים הרבה הרבה מצוות. הדבר היחידי שהיה להם, זה שהם לא קיבלו את מה שהחכמים אומרים. אז הם, ובגללם נחרבה ירושלים. כי מה היה? היה מספיק אוכל, לא, לא קראים, לא קראים. היה מספיק, סיקריקים זה יותר קרוב לזה, אבל היה מספיק אוכל, היה מספיק מים, והיה, היה הכל, ומה הם עשו? הם שרפו את זה, רק ל... אבא של רחל, אשתו של קל בסבוע, היה לו אוך הביריונים, זהו, תודה רבה. תודה רבה, כל הכבוד. תראו להם הביריונים, כל הכבוד. נכון, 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 נכון. כל הכבוד, תודה. תראו להם הביריונים, זה היה לי על הלשון, אבל טוב חשבתי משהו אחר. אז מי זה החסידים? אז הנה אנחנו חסידים, מי אנחנו? אז אומר הרוז'ין הקדוש שהם גלגול של הביריונים, בגללם נחרב ירושלים. אז היה מספיק אוכל, רק אבא של רחל, אשתו של קל בסבוע, הבת של קל בסבוע, אשתו של רבי עקיבא, היה לו אוכל לכל ירושלים, שהיו מיליונים בירושלים, ל-12 שנה, ועוד אחד היה לו עצים, ועוד אחד היה לו מים, אז מה הם עשו הביריונים? הם שרפו את האוכל ואת המחסנים, ואז עשו, חורבן ירושלים זה בגללם. אז עכשיו הם מגיעים בתור חסידים עד שיכולים להאמין, אפילו בדברים שלא צריך להאמין בהם, שיכולים להאמין באיזה עץ שהוא גם כן אדמו"ר. ופה יכולים להבין את הנושא הזה שיש לו עלינו, פה יכולים להבין את הנושא הזה שלא עלינו, יש כאלה שנדבקים בראשי כתות למיניהם, ואני לא צריך להגיד יותר מזה, שבסוף מסתבר שראש הכת מתעסק בעניינים של הראיות שמשמור. לא, לא, זה לא ירזות. זה גם כן מזה. אז מי זה החסידים? החסידים זה בריונים. עוד סיפור לגבי הביריונים, לפני מלחמת השחרור שהיה את המחתרות, אצ"ל, לח"י, פלמ"ח, אתם בקבוצה שתוכלי לראות את זה ביוטיוב? כן, אני שולח את זה בקבוצה, אתם בקבוצה? הילד, אתם בקבוצה? אני שולח את ההקלטה בקבוצה. אז בסדר, אז אנחנו, אם כן, אז אני שולח את ההקלטה בקבוצה. אז שבת שלום ומבורך. אז אז הם היו בשמעון הצדיק מתאמנים בשבת, ואז ניגשו לרב מוצפי שהיה מקובל אלוקי, ואמרו לו, החרדים אמרו לו, מה זה, הם מתאמנים בשבת, בשמעון הצדיק, מה זה, זה חילול שבת. אז הוא אמר להם ככה, הרב מוצפי אמר להם ככה, תזכרו את זה טוב טוב בראש, כי זה הולך לאורך ולרוחב, וזה נותן לנו אור גדול להבין הרבה דברים שקורים. הוא אמר להם,
הם לא באו על שבת. הם החריבו את ירושלים, והם באו לבנות את ירושלים. זאת אומרת שבימים ההם הם שברו שבת, החלק שלהם כבר, של השבת כבר מתוקן. הם החריבו את ירושלים, ועל זה הם באו. אז מזה אתם יכולים להבין את כל העניין של כל מיני יהודים קדושים שבצבא נהרגים או חיים, ועל קדושת השם, והם לא שומרי תורה ומצוות, כי הם באו בשביל לבנות, לבנות את ירושלים. נכון, נכון, צודקים מהאחוז. עוד הפעם. על מה, על היות והם היו מהביריונים, למה חרבה ירושלים ונהיה, בגלל מי חרבה ירושלים, בגלל מי חרבה ירושלים אז, בחורבן בית שני, בגלל מי? בגלל הביריונים. הם שרפו את האוכל ואת המים ואת העצים. זה, קמצא ובר קמצא זה היה המכה בפטיס, זה היה הסיפור האחרון, אבל מי שרף את האוכל זה היה הביריונים. קמצא בר קמצא זה היה המכה בפטיס, זה היה, כי הם רצו שילחמו ברומאים. והחכמים אמרו לא להילחם. הרב מוצפי, זכר צדיק קדוש ברכה, אבא של הרב מוצפי הזה. הם רצו שהבריונים היה להם דעה בפני עצמם, הם לא שמעו בכל החכמים, היה להם, אנחנו גם חכמים, הם לא חכמים. יש חכמים גדולים בשורש של כל נשמה, חכמים גדולים, חכמים רגילים, תלמידי חכמים, יש. עושה מצוות, עמי הארץ ורשעים. אז החכמים היה צריך לשמוע בקולם. הם לא שמעו בקולם. הם לא שמעו בקולם. גם אנחנו חכמים. אתם לא חכמים. אתם עושה מצוות. מעליכם יש חכמים גדולים וחכמים עוד יותר גדולים. צריך לשמוע בכל ראשי הדור. לא שמעו, על זה חזרנו בגלגול בתור חסידים. וזה גם הסיבה שאמרת לכם, אנשים אמרו, נכון, נכון. זה גם הסיבה, אמרת, אנשים שואלים, מה הייתי בגלגול הקודם? מה אתה צריך לדעת שאתה התנגדת לרבי יוחנן, רבי יוחנן בן זכאי לפני 2000 שנה? מה אתה צריך לדעת את זה? עצם זה שגילינו לכם שהחסידים זה היו בריונים, זה כבר, אז זה לא מראה שאנחנו באנו מאיזה משהו סופר סופר. מתחילים לקלוט את העניין או לא? מתחילים לחוש את העניין קצת? וזה יהיה בדיוק, זה יהיה בדיוק השורה הבאה. תסתכלו. מה שאמרנו הרגע זה יהיה בדיוק השורה הבאה. נו, אז מפחיד או לא מפחיד? מה אתם אומרים? הכל מתוקן. זה בדיוק ההפך ממפחיד. זה הכל, איך שלא יהיה. אפילו אלה שבגללם חרבה ירושלים, גם זה מתוקן. עכשיו תראו מה שאמרנו בדיוק מגיע לפה. אנחנו נלמד עד שעה שש בלי נדר. אכלות מוכנות? כן, נכון. נכון, נכון, נכון. אכלות מוכנות? הפחזניות גם מוכנות, מצוין. והדג מרוקאי חריף מוכן, רק שלא יתגלגלו לכם.
שלא יתגלגלו לכם. שמונה עשרה סלטים. אשריכם, אשריכם. אמרתי לכם כבר שכתוב בספרי חסידות שהאישה שמכינה לכבוד שבת קודש, אז היא יכולה לקבל על זה, מגיע לרוח הקודש על זה, כיוון שכל כך בשמיים מעריכים את זה שתורכים לכבוד שבת קודש, אז מוכנים לתת רוח הקודש על זה. אז למה לא לכל האנשים יש רוח הקודש? אלה שפה יש להם, אבל למה לאחרות? כי כתוב מפורש שהן כועסות. אם הבעל, אז הוא מקבל את הרוח הקודש. יש לנו פה כמה. זה, למשל, האיש חייל מבאר שבע. אז כתוב שהן כועסות, ואז לא מקבלות את רוח הקודש, אבל הלך מכין את השבת, אשריכם, אשריכם, אשריכם. איפה את גרה אמרת, מזל? שכחתי, איפה אתם גרים? גם בבאר שבע, יפה. כנראה שהכנסת אורחים של אברהם אבינו משפיעה עליכם. יפה. יפה, יפה, כל הכבוד. יפה, אשריכם ישראל. טוב. אל תשכחו לקחת את הספרים בבאר שבע, מיליה. אל תשכחו לקחת את הספרים. מה נשמע השירה? אבל למה? הלו? טוב. עכשיו שימו לב שבדיוק מה שדיברנו זה יהיה הנושא הבא, למרות שזה נושא אחר לגמרי, תסתכלו. ריבוי, לימוד, נושא הגלגול. מה קרה פה? מעניין. ריבוי לימוד נושא הגלגול כבסיס לזיהוי שורש הנשמה. אז יש כן אפשרות קצת לדעת מה שורש הנשמה שאנחנו שייכים אליו. אז מה צריך לעשות בשביל זה? ללמוד הרבה על נושא הגלגול. אז הנה זה כתוב. הבסיס והיסוד לידיעת האדם את שורש נשמתו ויהודו ותפקידו בגלגול זהו על ידי ריבוי לימוד סוד הגלגול. האדמו"ר הצמח צדק קודש הקודשים, שהיה משיח של דורו, אמר על עצמו, אני בסך הכל כובעי, עושה כובעים. יש לי חנות של כובעים, וכל מי שבא מודד לעצמו הוא בוחר את הכובע המתאים לו, כיוון שהגלגולים שורשם הוא בגולגלתה דארי חנפין. מי כתב את זה קודם, את הגולגלתה? לא זוכר. מי כתב את זה קודם על הגולגלתה? היה פה מישהו שכתב קודם. אז קלטתם בול. בהתחלת השיעור מישהו כתב. טוב. אז שורש, כיוון שהגלגולים הם שורשם הוא בגולגולת, בגולגלתה דריך על פין. למדנו על גולגלתה או לא למדנו? באדמור האמצעי. אז איך זה שייך אלינו? ששם השורש של הגלגולים. שורש השין. למה? איך זה רואים שגולגלתה זה קשור לגלגול? כבר גיליתי לכם.
גולגלתה וגלגול, זה אותו אותיות, לא? יפה. לכן, לפי הגולגולת, העצם של הראש, צריך למדוד את הכובע. כלומר, העיקר הוא ללמוד הרבה את סוד הגלגול. אתם רואים מה שכתוב פה? שצריך ללמוד הרבה את סוד הגלגול. וריבוי הידיעה בנושא זה נותן את הכלים לאדם לדעת לשייך את עצמו לחוש את שורשו. אבל הכי מדהים בשיעור שלנו, זה יכול להיות 30, 40 משתתפים, יורד, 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 תמיד נשאר השורש. כן או לא? עכשיו יש עוד משהו שמראה על הגלגול. מה מראה על הגלגול? תפעילו את גלגלי השיניים שבמוח. מה עוד מראה על גלגול? גם שמו של האדם, השם, השם של האדם, איך קוראים לך, זה גם כן מראה על הגלגול. גם שמו של האדם הוא עדות למהותו ולשורשו ולשורש נשמתו. לכן אם אין לאדם בישראל שם יהודי, הרבי שלנו ממליץ לאמץ לעצמו שם יהודי. במקרה כזה, או שהרבי מציע את השם, או שיבחר שם מהתנך או מסיפורי צדיקים. בחירת השם צריכה להיות לאחר התבוננות אמיתית ביישוב הדעת, סילוק כל הפניות ובתארת הלב. ואז יבחר את השם שהוא מרגיש מקושר אליו על פי בחירתו ותחושתו האישית. יש בזה מעין רוח הקודש לדעת לשייך את עצמו לשורש נשמתו האמיתית, ואפשר לסמוך על זה. עכשיו אני אספר לכם פה סיפור. הרי בבריתות, בואו תראו, את כותבת, אתם כותבים, נגיע לזה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אתם כותבים שלילדה נתנו שם אמילי, אז איך רואים שזה בדיוק מתאים השם הזה? איך רואים שאמילי זה בדיוק השם שמתאים? בואו נחלק את השם אמילי לשתיים. אמי לי. מי שם מטפל באמילי הכי חזק? אמי לי, אמא של האמא, אמי לי. אז מי עוזר שם עם הילדה הכי חזק? שבת שלום ומבורך, אנחנו בשש נסיים. טוב, אין בעיה, אין בעיה. ודאי, צריכים להכין את השבת, אין חוכמות. לא, אמי לי. הבת שלך אומרת שמי מטפלת באמילי? אמי לי? אילנה מטפלת באמילי.
עליזה זה שם יהודי. אבל בוא לא ניכנס עכשיו לעניינים של שמות. הבת שלך סומכת עלייך שתטפלי באמילי. אמי לי, אמא שלי, תטפל באמילי. אמי לי. טוב, בוא נתקדם. עכשיו בוא נראה מה זה הגלגול. הגלגול זה מפחיד או שהגלגול זה חסד? הגלגול הוא חסד גדול לכולם ובעיקר לצדיקים. למה? כי הכל מתוקן. הכל מתוקן. אפילו חטאים עצומים, הכל מתוקן. הפסוק המרכזי המלמד את סוד גלגול ומטרתו הוא אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר להשיב נפשו מני שחת לאור באור החיים. זה כתוב באיוב. וזה פה הגלגול, שאדם בא בגלגול פעמיים או שלוש. כמובן שהניצוצות באים יותר מפעמיים או שלוש. בהמשך נלמד את זה. פעמיים שלוש עם גבר, להשיב נפשו מני שחת, להציל אותו, שיהיה לו תיקון, לא ידח ממנו נידח, כדי שהמטרה הסופית היא לאור באור החיים, להיות באור של אור החיים, שזה הקדוש ברוך הוא. אז הגלגול זה משהו, אמנם לא הכי נעים, אבל זה דבר טוב מאוד. הפסוק מלמד שהאדם מתגלגל מספר פעמים, פעמיים, שלוש, ותכלית הגלגול הוא לאור באור החיים. לכן חסד גדול עשה הקדוש ברוך הוא עם בריאותיו, שנתן את אפשרות הגלגול על מנת להבטיח את תיקונו של האדם והעולם. לאור באור החיים, כדברי האישה התקועית לדוד המלך, וחשב מחשבות לבלתי יידח ממנו נידח. הקדוש ברוך הוא חשב מחשבות שכל מי שעשה עבירות הכי גדולות שבעולם, כולל רוצחים, כולל עריות ועוד כל מיני... לירון, יש לי שאלה. אתה יכול לעצור את הקלטה רגע? כן, נעצור, רק רגע. עוד הפעם, אכן העמקת לימוד נושא הגלגול בקבלה ובמיוחד בחסידות, נגיע לזה. אתם שואלים שאלות מאוד חשובות, אבל זה כל זה תקבלו תשובות בהמשך, כי כל אחד זה נושא בפני עצמו. העמקת לימוד נושא הגלגול בקבלה ובמיוחד בחסידות מביאה למסקנה שהגלגול אינו עונש. גלגול זה לא עונש. אלא טובה גדולה לכל אדם. ואם אצל האדם הפשוט כך, כל שכן, שלגבי הצדיקים מדובר בזכות גדולה, וכל גלגול נוסף הוא רק לטובתם. זה הכלל, שזה חסד עצום. שימו לב, הוא נותן לנו רמז, הרב גינצבורג שליטה, לאריכות ימים שונים תרבויות איתנה, ובזה אנחנו משיימים את השיעור להיום. הרמז הבולט שגלגול הוא חסד שהקדוש ברוך הוא עושה עם בריאותיו, הוא שהמילה גלגול שווה חסד. גלגול, ג' למד, ג' וב' למד, שווה 72, שווה חסד. רמז לשם קדוש עין ב'. שם קדוש זה הוויה במילוי ידין, י' וב' ד', כי יוד וב יוד וב, כי יוד סך הכל שווה 72. חסד, כולל את המציאות כולה, לכן חשבון האותיות היה, הווה ויהיה גם כן חסד. עין ב'. עד כאן להיום.
ושבת שלום ומבורך לכולם, ולא מקבל שבת בזה, ומי שיכול לעזור לעדן, אנחנו נשמח מאוד. אילה תעזור במה שהיא יכולה בעזרת השם יתברך בלי נדר, ואלה תעזור במה שהיא יכולה, ומי שיכול לעזור לעדן, יעזור לעדן. היא זקוקה לעזרה עצומה, ולא לעשות שום, לא לעשות שום חשבונות. רגע, נעצור את ה... טוב, עכשיו, שיהיה לכולנו אריכות ימים ושנים טובות תוך בריאות איתנה, וכל אחד ואחד מאיתנו יזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש, והקדוש ברוך הוא, בגלל השבת אני מקצר טיפה, וכל אחד ואחד מאיתנו יזכה לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש, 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 והקדוש ברוך הוא, ייתן לכל אחד את משאלות ליבו לטובה ולברכה, אריכות ימים שנים טובות תוך בריאות איתנה, נחת חסידים מכל הילדים, ואם מי שאין לו ילדים, הקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, ומי שלא נשוי, הקדוש ברוך הוא יחתן אותו עם בן זוגו האמיתי, ולכולם יש שלום בית ושלום בעולם, ושלום העיקרי של משיח צדקנו. כל טוב סלע, אשריכם, אשריכם, אשריכם ישראל.